זכויות יוצרים סמל זכויות יוצרים 2017, 2022, ונראל, כל הזכויות שמורות. Attribution, Non-Commercial, NO Derivatives 4.0 International, CC by-NCND 4.0. סרטון זה מיועד לפיזיקאים ואסטרופיזיקאים המעורבים במחקר ופיתוח. חידת מקור היקום סקרנה מדענים ברחבי העולם לאורך דורות ההיסטוריה. כל התשובות ממש כאן, בתוך מערכת השמש שלנו. במערכת השמש שלנו יש תופעות שבהן כל תופעה קיבלה הסבר מדעי משלה תוך התעלמות מהקשר בין כל התופעות במציאת תופעה אחת שיוצרת את כלל התופעות. ראשית, נציג את התופעות ולאחר מכן נראה לכם כיצד תופעה אחת בלבד גורמת לכל אותן תופעות. התופעות הן 1. סיבוב אליפתי של כוכבי הלכת סביב השמש, במקום סיבוב מעגלי כמצופה ממערכת פיזיקלית הבנויה מכוח משיכה וכוח צנטריפוגלי בלבד. 2. מסלול כוכבי הלכת במסלול דיסק סביב השמש, ולא סיבוב של כל כוכבי הלכת לכל הכיוונים כמצופה ממערכת פיזיקלית, שנבנתה על ידי כוח משיכה וכוח צנטריפוגלי בלבד. 3. נטיית ההטיה של כל כוכבי הלכת במחזוריות, ללא כוח פיזי גלוי המבצע את נטיית כוכבי הלכת וללא כוח מייצב את מחזורי ההטיה. 4. השמש מסתובבת סביב הציר במהירות של 25 יום לסיבוב אחד בקו המשווה של השמש ללא מקור גלוי המסובב את השמש. 5. כאן זה באמת מוזר, קו המשווה של השמש מסתובב מהר יותר מהכתבים, בעוד שחייב להיות כוח חיצוני קבוע ועצום כדי לסובב את קו המשווה מהר יותר מהכתבים. 6. נוכחות של מסה עצומה של השמש ללא מקור נראה כמקור הימצאות של מסת השמש. 7. מקור החום של השמש, פלא שיש לו תירוץ מדעי נפלא תוך התעלמות מוחלטת מכל שאר התופעות. 8. קוטביות השמש, הקוטב הצפוני והקוטב הדרומי באנרגיות חשמליות הפוכות, ללא מחולל מקור מתח חשמלי. 9. מגנטיות של השמש, מגנטיות מוגברת בקו המשווה של השמש ללא מקור להיווצרות מגנטיות. 10. הקורונה של השמש חמה פי 300 מפני השטח של השמש, וזה ממש לא סביר, ולא צפוי ממסה שפני השטח של 5,000 מעלות צלזיוס, תחמם את הקורונה לטמפרטורה של 1.5 מיליון מעלות צלזיוס, ללא שום כוח פעיל דינמי חיצוני שייצור את החום. רוב התופעות האלו מנוגדות לחוקי הפיזיקה. כל התופעות הללו מראות שיש כאן כוח נוסף, תופעה בלתי נראית שהשפעתה מקרינה וגורמת לכלל התופעות הללו. יש תשובה לכל זה. תופעה בלתי נראית גורמת לכל התופעות. כעת נראה לכם כיצד רק תופעה אחת גורמת לכל התופעות במערכת השמש שלנו. הקשיבו לזה. הסיפור של מערכת השמש שלנו מתחיל ביקום אחר. ביקום אחר כוכב קרס, כוכב דומה לכוכב V404 סיגני ביקום שלנו שקרס. כתוצאה מהקריסה נוצר ביקוע חלל אשר פותח חלל יקום חדש. נוצר יקום חדש, חלל ריק אינסופי. מעוצמת הקריסה נוצר עיוות זמן עצום בין היקומים. מה שקורה ביקום האחר במהלך 48 שעות של קריסת כוכב, ביקום שלנו חולפים מיליוני שנים. בגלל עיוות הזמן בין היקומים, מסת הכוכב בקריסה אשר עוברת דרך החור השחור ליקום שלנו, עוברת בצורה של אבק כוכבים ועוברת במשך מיליוני שנים. רוב הכוכבים שהמסה שלהם היא בגודל של פי 8 מגודל השמש ועד פי 20, קרסו לתוך היקום שלנו והופיעו כאבק כוכבים. אחד מאותם כוכבים שקרסו, אבק הכוכבים שלו יצר את השמש במערכת השמש שלנו. מסת הכוכב בקריסה מסתובבת לתוך החור השחור. מסת אבק הכוכבים מסתובבת בסיבוב לתוך היקום שלנו, יוצרת שני סלילים עשויים אבק כוכבים, בשני כיוונים מנוגדים. כוח הכבידה של הכוכב בקריסה עובר דרך פתח צר של החור השחור בשני כיוונים מנוגדים ופוגע בשני סלילי המתכת של אבק הכוכבים המסתובבים ויוצר זרם חשמלי בסליל. כך פועל מחולל חשמל, מגנט שנע בתוך סליל מתכת, מייצר חשמל. זה יוצר גנרטור חשמלי. כאשר כוח המשיכה של הכוכב בקריסה עובר דרך פתח צר של החור השחור בשני כיוונים מנוגדים, ופוגע בשני הסלילים שיצר אבק כוכבים, זה יוצר מחולל מתח חשמלי. כוח הכבידה מחליף את המגנט ואבק כוכבים מסתובב מחליף את הסליל המתכת, במחולל מתח חשמלי.
כאשר מסת אבק הכוכבים התאחדה, אבק הכוכבים המשיך לזרום מהחור השחור בשתי כיוונים הפוכים. כאשר מסת אבק הכוכבים התאחדה, ברגע אחד נוצרה השמש. גז ודלק נשרפים בתוך בועות שנוצרות, הסליל מסתובב בתוך הבועות. גזים נפלטים בחזרה דרך החור השחור אל היקום שבו הכוכב בקריסה נמצא. נוצר חשמל בסליל, וכך נולדת שמש חדשה. אבק כוכבים זורם בשני כיוונים מנוגדים, אך בגלל סיבוב השמש סביב הציר, סליל אחד מונח, והסליל השני נחבל והופך לליבת מתכת אשר עוברת באמצע הסליל. כך נוצר אלקטרומגנט בתוך השמש. לאלקטרומגנט הנוצר לאורך סיבוב השמש יש תפקיד מרכזי במערכת השמש. האלקטרומגנט מושך מסה וגורם לשמש להסתובב סביב הציר. זה גורם לקו המשווה של השמש להסתובב מהר יותר מהכתבים. האלקטרומגנט בתוך השמש הוא זה שיוצר את כוח המשיכה של החור השחור ביקום אחר. סליל האלקטרומגנט הוא המנוע שיוצר את חום השמש. האלקטרומגנט בתוך השמש גורם לקרינה אלקטרומגנטית שגורמת לקורונה של השמש להיות חמה פי 300 מפני השטח של השמש. האלקטרומגנט וכוח המשיכה של הכוכב בקריסה ביקום האחר מייצבים את תנועת כוכבי הלכת במסלול דיסק. שני הכוחות הללו גורמים לדיוק מסלול הדיסק של כוכבי הלכת. כוח הכבידה של הכוכב בקריסה ביקום אחר גורם לכוכבי הלכת להטות, מייצב את ההטיה, גורם לעונות השנה בכדור הארץ בשני כיוונים ההפוכים. רק כוח חיצוני יכול לייצב את ההטיה של כל כוכבי הלכת בצורה כה מדויקת בזמן במשך כל כך הרבה שנים. האלקטרומגנט בשמש יוצר את הקוטביות המגנטית של השמש, הקוטב הצפוני והקוטב הדרומי. בתוך הבועות בשמש, סלילי מתכת מסתובבים עם ליבה ועם מתח חשמלי יוצרים מגנטים. בועות עם מגנטים אלו כשהן צפות, הן יוצרות מגנטיות מוגברת על קו המשווה של השמש. בתוך הבועות הללו מתרחשים היתוך גרעיני וביקוע גרעיני. גזים שנשרפים בתוך השמש נפלטים בחזרה דרך החור השחור אל היקום שבו נמצא הכוכב בקריסה. ההתפרצויות על פני שטח השמש הן למעשה בועות צפות שבהן התרחש היתוך גרעיני וביקוע גרעיני. הסיבוב האליפטי של כוכבי הלכת סביב השמש. מהסתכלות על הטבלה של מרחקי כדור הארץ מהשמש, אנו רואים שהמרחק של כדור הארץ מהשמש משתנה באופן מחזורי. בינואר, המרחק הקצר ביותר של 148 מיליון קילומטרים מהשמש. המרחק של כדור הארץ מהשמש גדל במשך 6 חודשים עד יולי, עד למרחק מרבי של 154.4 מיליון קילומטרים. מסוף יולי, המרחק של כדור הארץ מהשמש פוחת במשך 6 חודשים, עד ינואר למרחק של 148 מיליון קילומטרים. ואז, המרחקים משתנים במחזוריות קבועה מדי שנה. התוצאות האלה ממש לא הגיוניות. אם השמש היא רק מסה בלבד, אז סיבוב כדור הארץ סביב השמש היה צריך להיות מעגלי בלבד ולא אליפטי. לפי Alien, Science Association of Astronomy (IL), יש יציאה של חור שחור בתוך השמש. לפי טענתנו, קיים כוח הכבידה של הכוכב בקריסה בקום אחר, הפועל בשני כיוונים מנוגדים ביקום שלנו. אז כיצד ייתכן שהמרחק של כדור הארץ ביולי גדול אפילו יותר מהמרחק כאשר כוח המשיכה של הכוכב בקריסה אינו פועל? בצד הנגדי, ינואר, יש כוח משיכה מרבי והמרחק של כדור הארץ מהשמש הוא הקטן ביותר. לא ייתכן שבינואר יופעל כוח משיכה מרבי על כדור הארץ, ואילו בצד הנגדי, יולי, לא יופעל כוח מרבי על כדור הארץ. אז מה גורם לצורה האליפטית המיוחדת המכונה, החוק הראשון של קפלר? יש עוד כוח שלא נלקח בחשבון. הנה ההסבר. במרכז הסליל בשמש עוברת ליבת מתכת אבק כוכבים שהופכת לליבה אלקטרומגנטית. האלקטרומגנט יוצר מגנט בעל כוח מגנטי. כוח זה יוצר את הכוח המשיכה האלקטרומגנטי העצום של החור השחור ביקום אחר. כוח אלקטרומגנטי זה משפיע על כל כוכבי הלכת. הכוח המגנטי של האלקטרומגנט פועל בשני כיוונים, אך הקוטב המגנטי החיובי נמצא ביציאות של החור השחור. המשמעות היא שלשני הצדדים של יציאת החור השחור יש קוטביות מגנטית פלוס. המשמעות היא שבזמן שכוח הכבידה של הכוכב בקריסה פועל על כוכבי הלכת, בשני כיוונים מנוגדים,
יש כוח מגנטי שפועל על הכתבים המגנטיים של כוכבי הלכת. כאשר יש קיץ בקוטב הצפוני של כדור הארץ, הצד הצפוני המגנטי פלוס של כדור הארץ נוטה לכיוון היציאה של החור השחור בעל פלוס מגנטי ודוחף את כדור הארץ מהשמש. שני מגנטים בעלי כתבים זהים של פלוס מגנטי מתנגדים זה לזה. וכאשר יש חורף בקוטב הצפוני של כדור הארץ, הצד הדרומי המגנטי מינוס של כדור הארץ נוטה לכיוון היציאה של החור השחור, בעל כוח פלוס מגנטי ומושך את כדור הארץ אל השמש. שני מגנטים עם כיתה V פלוס ומינוס מושכים זה את זה. אנחנו מדברים על החוק הראשון של קפלר, התנועה האליפטית של כל כוכבי הלכת סביב השמש. זו הסיבה שבסוף ינואר, כאשר כוח המשיכה של הכוכב בקריסה פועל ומושך את החלק הצפוני של כדור הארץ, כדור הארץ מתרחק מהשמש. זו הסיבה שבסוף יולי, כאשר כוח המשיכה של הכוכב בקריסה פועל ומושך את החלק הדרומי של כדור הארץ, כדור הארץ נע לעבר השמש. לפיכך, האלקטרומגנט וכוח הכבידה של הכוכב בקריסה יוצרים סיבוב אליפטי של כדור הארץ. הסבר זה נותן תשובה מושלמת לחוק הראשון של קפלר למסלולם של כוכבי הלכת סביב השמש. למעשה, טבלת המרחק של כדור הארץ מהשמש מוכיחה את הימצאות הכוח המגנטי שהוא פעם מושך ופעם דוחף. תופעת לולת גשם אש על פני השמש החשודה כיציאה של החור השחור, מוסברת על ידי מדענים כהתפרצות מגנטית. ההסבר נכון, אך מקור המגנטיות ואופן היווצרותה שונה מדעות המדענים. ראו שיש בעירה של גזים, ולא רק היתוך, ראו חידוש אנרגיה שיכול להגיע רק ממקור חיצוני. ראו גם שתחילתה של לולת גשם אש על השמש מתחילה מלמעלה, וזו ממש לא התפרצות קרקעית. תראו גם שיש צד אחד של יציאת החור השחור שהוא דומיננטי יותר מהשני, כלומר יש כוח אלקטרומגנטי שמושך את רוב המסע לכיוון אחד. לסיכום, הסברים רבים לתופעות שונות בתוך מערכת שמש אחת, אינם יכולים לשמש כתחליף להסבר אחד פשוט המסביר כיצד תופעה אחת גורמת לכל התופעות בתוך מערכת שמש אחת.